שקט, חדשות שגרתיות, מזג אוויר יפה. לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה, גש לקפה עם חבר. ברקע מתנגן בלוז בפסנתר, ניחוח קריאה באוויר, שותים קפה. שלום צופים יקרים, שלום חברים חברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים הצופים בתוכנית האירוח שלי, תקשורת על כוס קפה עם חיים רוטר. איפה הקפה שלי? אני רוצה באמת להציג בפניכם את פדיחה, עם חוכמת הפיתה שלה, שבאמת גיליתי אותה באקראי, והקשבתי איך שהיא דיברה ונשבתי בקסמיה. שוקרן, מדבר יפה הרבה עליי. שלום פדיחה. אהלן. מה זה אומר חוכמת הפיתה? בסדר, אני מסביר אותך. ביטה, אם אני אומר לך, אני עושה ביטה, מה אתה חושב? ישר, מה אתה חושב? קמח... מה אתה חושב? מתי אני מראה לך ביטה, מה אתה חושב? חומוס, אוכל. לאפה ואוכל, בקיצור. אוכל, נכון. זה מה אני לומד אנשים. מתי רואים ביטה, חושבים ישר אוכל. יענו, מה מעניין אנשים? אוכל. כל החיים אוכל. כן. אבל אני מביא אוכל לא בשביל בטן, בשביל מוח. וגם בשביל לב. יפה. וביטה מלמד חיים, מלמד חברות, מלמד הרבה דברים. אתה רוצה ללמוד ביטה? אני בטוח שגם הצופים שלנו רוצים. בסדר, אז מלמד אותך איך מסתכל על חיים. זה כמו מסתכל על יחסים בין אנשים. מה אני אומר? בן אדם לא יכול להיות לבד, הוא צריך עוד מישהו. זה צריך חבר. טובים השניים? נכון. אם אני... מה אמרת? טובים השניים? של מה טובים? למה טובים? יותר מאחד? נכון. טובים השניים מן האחד? אם אתה רוצה להיות חבר שלי, מה עושה תהיה חבר שלי? מדבר איתך, שואל אותך איך קוראים לך, להכיר אותך קצת. אני מבין, אתה אוהב הרבה לדבר. לא. בשביל להיות חבר צריך דבר ראשון לעבוד. ובשביל להיות חבר, לעבוד זה לא רק מספיק, צריך עוד הרבה דברים. ביטה מלמד אותך חברות. אם אני לוקח זה בסק, זה עשו קמח מלח סוכר מים. בשביל להיות חברות צריך מתערבב, כמו ביטה, כמו בסק, צריך להתערבב כל החומרים ביחד. מתי מתערבב כל חומרים? זה מדבק. אותו דבר כמו מתי גבר הוא פוגש אישה, בשביל להיות חברות, גם ילדים, משפחה, צריך לדבק, צריך מתערבב, צריך ללוש יחסים, מסתכל, רואה ככה אנשים. מתי בסק מוכן? מסתכל. אם נדבק, לא טוב. זה כמו גפר כל זמן, דפוק אלישה. זה דפוק הרבה. מה צריך לשים? קמח, אני שם קמח. אם שמים הרבה קמח, מה קורה? מתפורר, לא טוב. מה צריך? מים? לא. צריך מידה נכון. לא קצת, לא הרבה. גם יחסים צריך מידה נכון. נכון. לא טוב כל זמן גפר דפוק אישה, לא טוב כל זמן לפת. צריך מידה נכון. נכון. מתי בסק מוכן? מה רוצה יהיה בסק? כשהוא דק? מה אתה רוצה זה יהיה? תגיד ביטה, יאללה. ביטה. בשביל יהיה ביטה, כמו ילד יגדל, כמו יהיה חברות. מה צריך לעשות? דבר ראשון? ללוש אותו, אמרנו, לא? ללוש ילד הוא גודל, לא. צריך להפות. לא תעפות בשביל ביטה לא גודל. לא תעפות בשביל ילד לא גודל. לא תעפות בשביל אישה, בשביל חבר, לא חברות. מתי שותה קפה? מתי מזיע? אחד בשביל שני זה חברות. יפה. מה הוא צריך ביטה גודל ילד יגדל יהיה חברות? מה עוד? רמז. מהלב. צריך נשמה. לא תשים נשמה בשביל ילד, לא ילד שלך, ילד מדבלת. יפה. לא תשים נשמה בשביל חפר, לא באמת חפר. נכון. לא תשים נשמה בשביל ביטה, לא ביטה שלך. נכון. מה הוא צריך ביטה גודל ילד יגדל יהיה חברות? מה עוד? יאללה, אני אומר. נו? סבלנות. אין לך סבלנות בשביל ילד לא גודל. אין לך סבלנות בשביל חפר, לא יהיה חפר. בשביל מתי תבוא, בשביל תלך, לא חפרות. מתי תבוא תיתן הזמן שלך, זה חפרות.
אין לך סבלנות בשביל ביתה, ביתה לא גודל. מה הוא צריך ביתה גודל ילד יגדל איך חפרות? לתת לו עוד... אבוי, היותר טוב אני מדבר, אני רואה הגעתי הקבצה בית היום. צריך כבוד. כבוד. אין לך כבוד בשביל ילד נפגע, לא גודל כמו אתה עושה. אין לך כבוד בשביל חפר, לא יהיה חפר שלך. נכון. אין לך כבוד בשביל ביתה, זה נקרא. יפה, נהיה זה אותו דבר כמו יש משבר יחסים. נכון. לא כמו אצלכם. אם מותחים יותר מדי. לא כמו אצלכם זורקים, אצלנו מתקנים, ככה. יפה. שואל אותך שאלה, ביתה זה מוכן? צריך לעשות, לא? צריך לשים טמון. אם אני לוקח זה שם טמון, זה עשו כאן, עשו כאן. באמצע לא עשו. מתי אוכל משהו לא עשו, מה קורה? נדבק. כאב בטן. כאב בטן. אותו דבר כמו מלבישים ילד שלך, יפה. לא נתת אותו שכל, לא נתת התנהגות, מה עושה לך? כאב בטן. גם כאב בטן, גם כאב ראש. אותו דבר כמו הולך שותה קפה ביחד עם חפר, לא שם עבודה, נשמה, סבלנות, כפות, הוא עושה עזרה, לא נותן. מה עושה לך? גם כאב בטן, גם כאב ראש, גם כאב לב. כאב לב. אתה יודע מתי ביתה מוכן? מתי ילד מוכן? מתי ילד מוכן? מתי חברות מוכן? מתי זה מוכן אני יכול לשים טבון? תדבר מהר, זה נקרא. מתי שזה דק? נכון. איך יודע דק? שרואים דרך, שקוף. מתי שקוף? איך יודע שקוף? מתי רואה? אור. זה ביתה מוכן. יפה. מתי ילד מוכן? מתי חברות מוכן? מתי עושה אור בנשמה שלך? יפה. זה ביתה מוכן, זה חברות מוכן. יפה. שוקרן. זה עבודה שלי. זה עבודה שלי, מראה אנשים. כלומר, בעצם את מלמדת אנשים על החיים דרך חוכמת המדבר, דרך חוכמת הפיתה, דרך חוכמה של היסוד של החיים. נכון, לא מלמד, מזכיר להם. הכל אנשים יודע. אני רק מוציא זה החוצה. בשביל שכחו. למה שכחו? למה הולכים כמו עיזים. כולם אחרי מישהו לא יודע איפה הוא הולך, הולכים. ומה הוא עושה, הם עושים. אותו דבר עיזים, עושה אותו דבר. אחד אוכל, אז כולם הולך איפה האוכל שלו. אחר כך הולך, עושה ביבי, או חושבים, הוא אוכל, יושב בתור ביבי שלו. מבין? ככה אנשים. הוא אומר להם, תעשו, תראו מה אתם צריכים בשבילכם. תסתכלו חיים שלכם. לא חיים של אחרים מעתיקים משהו לא טוב. אז תתני לצופים שלנו איזשהו טיפ לחיים שיקחו באמת מחוכמת הפיתה, מחוכמת היסוד, אני הייתי אומר. אז אני צריך להגיד משהו. חפר זה דבר חשוב. לא חפר וואטסאפ, לא חפר אינטרנט ולא פייסבוק. למה? אם אתה חולה בלילה, למי מתקשר? לוואטסאפ? אין אף אחד שם. פייסבוק, 400 רסים אחריך, מתי צריך הם בורחים ממך. אתה צריך חפר, אתה יודע, אתה יכול מתקשר אותו. יבוא באמצע הלילה. בשביל זה אתה צריך להשקיע זמן. נכון. בשביל זה אתה צריך לשים לב שלך. הכי חשוב, אתה צריך להיות חפר של עצמך. בשביל מזמין מישהו, בית שלך, בפנים לב שלך. יפה. אז אני אומר, אל תפחד. מה האנשים הכי עושים? מפחדים. ממה? מלהיות מה הם באמת. לגמרי, להכיר את עצמם. נכון. בשביל כל אחד יש לו הרבה כוח, הרבה שכל, הרבה כמו יהלום, אבל הרבה אבק, ולא אבק שאנחנו עשינו מישהו אחר שם לנו. איפה, ואם אנשים רוצים באמת שתבואי ותתני להם קצת מחוכמת הפיתה שלך, איך אפשר להגיע אלייך? אז אני אומר, יש אחת חראית אותי, מתקשרים אצלה, קוראים אותה רחלה בוכמן. רחל בוכמן היא חראית שלי. הטלפון שלה זה 052-3333398. וואו. כן, זה אלוהים נתן לה זה, בשביל יהודים אין לה הרבה שכל, אז גם חברים שלה אין להם שכל. תודה. מתקשרים אותה, אומרים רוצים פדיחה תבוא, אני באה כל מקום, איפה יש אנשים, איפה רוצים לעשות משהו מאוחד, מזמין אותי, אני באה עם אוהל, מחסלות, ועושה לכולם. אז הם מפגש, הם יוצאים, כמו בגשו את עצמם, מתלהפים. לאיזה גילאים זה מתאים? זה מתאים גיל מן 5 עד 105. אין בעיה של גיל, גם לא חשוב גובה של אנשים, לא חשוב מה יש להם כאן,
לא חשוב מה הם לובש, לא חשבון בנק, זה איפה יש בני אדם. יש לי שאלה. תשאל. בקשר לרוחלה בוכמן, איך ומתי היא גילתה אותך? היא חברה שלי. איך הכרתם? מתי? שיחקנו ביחד מתי היינו ילדים. אנחנו גרים אחד מול שני. מתי הייתי ילדה קטן, היא הייתה חברה שלי, תמיד באה אצלי, מבקר אצלי, אני עושה לה ביטות, היא אוכל, היא מביא לי אבטח. אני נותן לה עוד בביתה לבנה, היא מביא לי לב שלה. ככה אנחנו חברות. ביחד הרבה שנים, 50 שנה או יותר. תני לנו משהו מהחוכמה לגבי הזוגיות. את יודעת, דיברת על איך לגדל ילד, איך להיות חבר. אני אומר. משהו בקשר לזה. זוגיות זה כמו שטיח. כמו שטיח. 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 אם אתה לוקח חוט אחד, לא יכול להרים משקל בן אדם. אם אתה מתערבב כל חוטים ביחד, מרים שטיח. יענו זוגיות זה מתי מתערבב ביחד, כל חיים יכול להרים. אבל להיות שטיח, זה מה אני אומר. לא למעלה למטה, אותו גובה כולם. להסתכל אחד אל שני, גובה עיניים כמו שטיח. כל אחד צבע שלו מתערבב ביחד ככה. יש עוד דברים שאני בטוח שתוכלי להעביר לנו, ויש לנו איזה דקה או שתיים, נכון? 2 דקות רועי אומר. רועי זה איש מאחורי הזכוכית שבזכותו הכל קיים פה באולפן. שוקרן. אז אתה רוצה, אני אומר לך עוד משהו. אסמע, אם אני מסביר לך עכשיו משהו, אתה לא זוכר. אם אתה רואה זה, אתה זוכר. אבל אם אני נותן לך ואתה עושה זה, אתה מתחיל להבין. תעשה ביטה שלך. זאת אומרת, אני שומע, אני שוכח. נכון. אני קורא, אני זוכר. נכון. אני עושה, אני יודע. אני מבין. אני מבין. יפה, מבין ויודע. יפה. עכשיו אני מסתכל איך אתה עושה חברות. אתה מתחיל מניגול כמו תינוק מתגלגל, אבל צריך, מתגדל אותו. יענו, אם אתה נשאר אותו מקום, לא מתבטח. נכון. צריך מתבטח. יופי. אני מסתכל. אני חושב שאני אלמד את השיעור הזה אחרי השידור, ואני באמת חושב שיש לנו עוד... עוד קצת אתה רוצה לשמוע, אתה אוהב לשמוע. כן, אני... בסדר. אז אני אומר... לא כל יום אנחנו שומעים את סגנון הפיתה, חוכמת הפיתה. אז אני אומר משהו חשוב. אני אמרתי, אנשים כמו עיזים הולכים עושים... נכון. מה עושים כולם? אומרים, יש מבצע. יענו, מבצע. קונים. למה? זה זול. כולם רוצים מבצע. מה קורה? כל בית שלך מלא מבצע. המבצע אתה לא צריך. אני צוחק כי אני מדמיין כבר את הארונות עם הדברים של... נכון. אז יש מילה אומר רוצה, ויש מילה רצון. צריך. נכון. צריך, זה כמעט אותו דבר. תראה מה אתה צריך, לא מה רוצה. עיניים רוצה, אבל מה אתה צריך זה משהו אחר. מה הנשמה. זה משהו אחר. נכון. יענו, תעזוב מבצע בצד, ותתחיל לראות מה צריך. ככה לא מכניס עצמך בתוך בית סוהר, הרבה דברים סוגר אותך ואין לך חיים בכלל. נכון. לוקח מה צריך, משתחרר מה רוצה. יפה. מה אני אגיד לכם, אני בטוח שאתם צופים יקרים וגם היינו עוד יושבים פה הרבה, כי באמת לא כל יום אנחנו נתקלים במשהו כל כך אותנטי. ואני באמת רוצה להודות לך, פדיחה, שוקרן. על חוכמת הפיתה שנתת לנו על קצה המזלג, ואני יודע וגם שמעתי אותך בפני קהלים, ויש לך הרבה מה לתת שם ולשתף, אז תודה לך, ותודה לכם, צופים יקרים, על הצפייה בתוכנית שלי, ולהתראות בתוכנית הבאה. אצלנו סלאם עליכום. סלאם עליכום. כאן חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב. שוקרן.